ברוכים הבאים לפרק ה-122 של חולה על כדורגל הפודקאסט, ואנחנו כאן, רון דור, יוסי עדני. אנחנו מסכמים לכם את החוויה המטורפת שעברה עלינו בימים האחרונים, מהרגע שהחלטנו שאנחנו רוצים לטוס לגמר ועד עכשיו. רון, חוויה מדהימה, בסה שזה נגמר. כן, לגמרי. אז אמרנו שנעשה לכם פרק שהוא פרק סיכום חווייתי כזה על כל מה שעבר עלינו, דברים, מהדברים הטכניים ועד הדברים הרגשיים ומה שעבר לנו בכל הגמר המטורף הזה, ובאמת רגשות שאי אפשר להעביר את כולם בכתב או בפוסט בפייסבוק או בטלגרם, אז אמרנו נקליט פרק שהוא נטו חוויה, אני מקווה שתהנו. אבל לפני שנתחיל, אני מאוד רוצה להגיד תודה לשותפים שלנו לנסיעה הזאת. סטארי, סטארט-אפ בינלאומי שמשנה את הדרך במבצעים סקאוטינג לזיהוי כישרונות ברחבי העולם, ארנה טיקטס, כרטיסים וחבילות לאירועי ספורט, דור נכסים, בית להשקעות בנדלן, העוסקת ביזום, שיווק והשבחה של נכסים, ואסף שטנגל היקר, מאמן מנטלי לספורטאים. תודה רבה שהייתם שותפים למסע המדהים הזה, אנחנו מודים לכם גם על התמיכה וגם על הליווי, ובאמת אתם כל ספונסר נותן חסות שבעצם היה איתנו, קשר מדהים, ושוב תודה. ורון, איך אתה מסכם את המסע הזה? אז באמת קודם כל תודה לכל השותפים שלנו שבאמת אפשרו להוציא את המסע הזה לפועל, מסע שהווה לדעתי גם החלק שלך יוסי איזושהי אבן דרך חשובה בחיים שלנו, ואני לא יכול לקרוא לזה טיול כי זה פשוט מסע באמת, וזה היה כל כך מרגש, משהו שמשלב גם רבדים יותר אישיים וגם את מה שאנחנו כל כך אוהבים, כדורגל, וזה היה פשוט 72 שעות קצת יותר של פשוט סוערות, וכל הזמן עשינו משהו וכל הזמן הכל היה משמעותי וסובב באמת כל העניין של הכדורגל, ומרגש, באמת מרגש. אתה אומר זה אבן דרך, ואני חושב על עצמי שסך הכל אנחנו שני בחורים עצמאים שהחליטו שהם רוצים לסקר ברמה האישית, כאילו באופן פרטי, עצמאי. אנחנו לא איזה גוף תקשורת ענק שמימן לנו את הנסיעה הזאת ואנחנו מקבלים משכורות על זה. בעצם זה שבאמת גם השותפים שלנו היו איתנו, זה גם מראה שבעצם הכוח נמצא ביוצרי תוכן עצמאים גם היום, ואם זה אנחנו או יוצרי תוכן אחרים, גם אנחנו במשחק, כמו שאומרים, אנחנו על המפה ואנחנו נשאר על המפה. אתה גם מסכים כאילו, אתה איתי בתחושות האלה? כן, כן, לגמרי. אני חושב שגם העתיד מכוון לעולם הזה של יוצרי תוכן עצמאים, וש צריך לתת להם גם את הבמה בדיוק כמו שנותנים לכתבים שהם חלק מגופי תקשורת, כי בסופו של דבר גם אנשים אינדיבידואליים ועצמאים שרוצים פשוט להיות חלק מהעולם הזה של תקשורת הספורט, ובאמת חוויה פשוט מדהימה שאני מודה לכל מי שהיה שותף לדרך הזו שאפשר את זה באמת לקרות. אז באמת גם אני מרגיש את זה, ואתה יודע, עבורי זה משהו של עוד איזה התקדמות כזאת, אתה יודע, אני נמצא במשחק הזה, זה 4 שנים, ובפודקאסט יחד עם גיל קנל, וזה עוד דרך, ציון דרך, שאני אומר, וואלה, אני בכיוון הנכון, אתה יודע, לא תכננו את זה, באמת, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, לא תכננו את זה, זה היה כזה הרגע מהרגע, החלטה כזאת רגעית של כזה התלהבות, ואז יצא לפועל. בעצם זה שזה יצא לפועל, אני חושב שזה כבר אומר משהו. זהו, אז אני חייב להגיד שגם אצלי זה, כן, אני בדבר הזה אפשר להגיד, בוא נגיד שנה, שנתיים, ואני בשלב שאני בן 20, ואני מתרגש בטירוף מזה שאני כבר אחרי שסיקרתי under 17 יורו, ועכשיו גם under 19, ומרגיש שכן, יש פה איזושהי התקדמות ואיזושהי צמיחה. השלב הבא זה מונדיאליטו. זהו, אני כבר חולם על המונדיאליטו, שהוא שבועיים אחרי שחרור שלי באינדונזיה, ו אני מכוון באמת להיות שם, אולי גם יחד איתך יוסי. וואי וואי, טוב, זה באמת עוד חלום, אבל אנחנו בהחלט מכוונים לשם. רון, אם אני לוקח אותך ושואל אותך, רגע אחד בטיול הזה, במסע הזה, שמסמל עבורך את הכל, או מה זה יהיה? רגע אחד שמסמל מבחינתי את הכל, זה בוא נגיד שזה הרגע ש בוא נגיד שאנגליה כבשה את השער השני,
כי זה רגע ששילב גם המון אופוריה בתוכו וגם המון אכזבה, וזה מסכן מבחינתי את כל הטיול הזה, שכן, זה בעצם נכון, הפסדנו, אבל הפסדנו גמר, ובסופו של דבר, זה יכול להיות גם בנבחרת, שלמרות שהם היו קצת מבואסים, בסופו של דבר הם הבינו שהם עשו פה משהו ענק, היסטוריה, וזה מראה גם את כל המסע הזה, שהוא באמת מכיל בתוכו כל כך הרבה התרגשות ואושר ושמחה, ולמרות ההפסד, עדיין מסתכלים על כל המכלול, שהוא מכלול חיובי לגמרי. לגמרי, אני מסכים איתך, אני הכנתי את השאלה הזאת וניסיתי לחשוב איזה רגע באמת מסמל את כל המסע הזה, אבל אני חושב שאולי בנקודה הזאת עכשיו, ומה שעולה לי זה דווקא מסיבת העיתונאים לאחר משחק. כן, וישבו שם אופיר חיים באמצע, מצד ימין אוסקר גלוך שהצטרף כמה דקות אחרי שהתחילה מסיבת עיתונאים, מצד שמאל של אופיר חיים זה ישב אילי מדמון הקפטן, וליד מדמון ישב אליאם קנצ'לפונסקי. ראית בדינמיקה הזאת הרבה רגש, הרבה חיבור, היה איזה מין איזה הומור עצמי כזה, ופרגון הדדי, ואתה הרגשת שלצד האכזבה העצומה שיש, יש גם הרבה גאווה. ואני אומר, זה הרגע שאני אומר שלמרות ההפסד, אני גם אמרתי את זה שאנחנו יוצאים מעודדים. כי יש פה איזה משהו חיובי ומשהו שיכול לסמל את העתיד הוורוד הזה של הכדורגל הישראלי, שכאילו אנחנו כל הזמן מנסים למצוא, לייחס באיזה משהו של, טוב, מתי נעלה כבר לטורניר גדול, מתי זה, ואני אומר, דווקא האירוע הזה יכול להיות הסמונית הזאת של הנה, אנחנו טובים. וזה גם מתקשר אולי איזה הרעיון שערכנו עם ילך חוסן, מעל תחיל. ואז אמרתי לו, הטורניר הזה הכיח שאנחנו יכולים, שאנחנו מסוגלים. כאילו כל הזמן אנחנו כביכול בוחרים שאנחנו לא שם, לא זה. אבל הטורניר הזה בהחלט כאילו הראה שאנחנו מסוגלים לזה. כן, אז באמת אני חושב שיותר מזה שהנבחרת הזו באמת של ה-19 היא אדירה ושהשחקנים הצעירים מדהימים, אני חושב שההישג הבאמת מדהים בדבר הזה זה הלקחים שבעצם יופקו מכל העניין הזה, שצריכים להיות פה שינויים וצריכים לתת לשחקנים יותר דקות, ואולי גם לשנות איזה משהו במבנה של הליגות, של הנוער, או לעשות איזשהו שינוי בכלל. כלומר, זו איזושהי זריקת ערנות למקבלי ההחלטות שדברים יכולים לעשות אחרת, ושיש פה חומר טוב, שיש פה חומר טוב שאפשר באמת לייצר איתו דברים, וזה שלא הגענו לטורניר גדול כל כך הרבה שנים, ועכשיו יש את הצעירים שאפשר לעשות איתם את זה, גם בעד 17 שעלו ליורו, וגם בעד 21 שעכשיו בפלייאוף בספטמבר מול אירלנד, בעזרת השם יעלו, ועד 19 שהגיעו לגמר. אז יש תקווה לשינוי, וצריכים לתת להם את הפוש הזה, עם החלטות נכונות שבאמת ירימו אותם למעלה. לגמרי. אז אנחנו מדבר על כל הדברים המקצועיים בפרק הבא, החלטנו באמת שאנחנו מסכמים את החוויה, מסכמים את המסע, מסכמים את כל מה שהוביל אותנו לרגע הזה שאנחנו אומרים, אתה יודע, החלטה וכל המסע המטורף הזה שעבר עלינו, וסך הכל באמת מה שאנחנו רוצים לעשות זה לספר לכם על החלטה שהובילה אותנו בכלל לנסוע למסע הזה, וזה היה יום רביעי, נכון? יום רביעי בבוקר. יום רביעי. לא יודע מה זה היה, וזה קבוצת האנליסטים שלנו. כן, זהו, זה היה איזה 8 בבוקר. כן. שיוסי בא עם רעיון מטורף. בהתחלה חשבתי שהוא באמת צוחק של לנסוע לגמר, לנסוע לסקר את הגמר בצורה עצמאית לגמרי. ובהתחלה חשבתי שהוא צוחק. אבל דיברתי איתו בפרטי, בוואטסאפ בעצם, וגיליתי התעניינות, וחשבתי על הדברים. ואמרתי לעצמי, בונה, זה באמת יכול לקרות, והבנתי שאם אני לא אלך על זה, אז יכול להיות שיהיה פה איזה רגע שאני עלול להתחרט עליו בהמשך, ובוא נגיד שדבר לא יביא לדבר. כן, אה? אני כתבתי את זה באחד הפוסטים, אני לא זוכר איזה מן, שכאילו זה כמו אחד הדברים שתמיד אתה אומר עם חברים, אתה מדבר, שחק כזאת של, יאללה בוא נעשה משהו, כאילו בוא ניסע, בוא נתלה. אתה יודע שאתה תמיד מתכנן אותו עם החברים ואף פעם לא קורה. כן, זה אף פעם לא קורה, כי אף אחד לא באמת רציני, כולם כזה מדברים, כן, ניסע לעון, נפתח בר, נפתח פספורט וזה, שטויות כאלה וזה. אבל לא, כאילו אמרנו יאללה, זה באמת משהו שאפשר לעשות. והתחלנו להריץ את זה, כאילו בראש, כל אחד עם הסידורים, אתה עם הצבא, עם המשפחה והבית והכל. וכאילו זה לאט לאט כזה אמר, יאללה, בואו נעשה את זה. וברגע הזה שאנחנו בואו נעשה את זה, דברים לא הסתדרו כמו שצריך, כאילו, אתה יודע, זה היה מצחיק כזה.
אתה חייב לספר על הסיפור עם הכרטיסים. כן, טוב, אז אנחנו 3 שעות. אמרתי, אני אזמין ככה דרך, דרך סקייסקנר וזה, והייתה באמת, היו טיסות והכל. 3 שעות אני סביב זה, ונעשה מכל מחשב, ומפרייבט, ומהנייד, לא הולך, לא הולך, כי כל פעם שאני עובר למסך של ההזמנה, כאילו זה לא מסתדר, יש איזה מסך לבן. אתה מרגיש שזה לא צריך לקרות. כן. היה איזה רגע שאתה אומר, בוא נו, אולי זה פשוט לא צריך לקרות. אולי צריך להרים ידיים וזהו. בדיוק, וזה היה כזה טוב. אז זה מעייף, כי אתה אומר, בוא נו, למה זה לא הולך? כאילו, אתה כבר, אתה יודע, שעתיים הייתי סביב זה, וכן מצליח, לא מצליח. אתה יודע, מהטלפון של אשתי, וכאילו, דברים לא זרים. תשמע, גם אותי מהצבא, שיגור, אתה נוסע, אתה כן תופס, לא תופס, יש עבודה, יש זה, מה אתה עושה, מה פה. ואני גם מתבלבל לגמרי וכבר לא יודע מה עושים, מה לא עושים, כי אתה לא עובד לך הכרטיסים, אז זה היה כאילו טוטל לא סילו ממש. כן, והרגע הזה שאני שוכב על המיטה, ואני כאילו אומר, די, יאללה, אני עייף, בוא נלך לנוח קצת, ואני אומר, בוא ננסה עוד פעם אחת, כאילו באמת אשכרה, בוא ננסה עוד פעם אחת, אם זה מצליח, מצליח, אם לא, אני הולך לישון, נח, וזהו כאילו. ווואלה, נכנס לזה אתר אחר של אידרימס, הנה כמה פרסומות חינם, וויזר, וויזר, אם יש לכם אפשרות, אל תיסו. אבל אידרימס, ככה אני נכנס, ממלא את כל הפרטים, ואז יש אישור, ואז אני לא אומר, באמת, זה נכון, לא נכון, ואז שהם מקבלים את המיילים, ואם המיילים נכון, וכאילו, הכל כזה, אתה אומר, אתה מתחיל פקפק. כן, כאילו, אני זוכר שאמרת לי שסוף סוף יש אישור וזה, ואני אומר, רגע, אבל זה כן עבד לו, לא עבד לו, רק שלא עוד פעם מתחשש איזה משהו, שפתאום יסיימו המקומות, ואתה לא יודע באמת מה קורה, כי הדברים פשוט לא עובדים, משהו באתר לא עובד. זה היה רגעים של חוסר אונים קצת. כן, וכאילו אשכרה אמרתי, אני לא מאמין, כי עד שאני לא עלה למטוס, אני לא מאמין שאנחנו עושים, כי זה, אתה יודע, זה, אתה אומר, טוב, יכול להיות שזה יתבטל, יכול להיות פתאום אוברבוקינג, יכול להיות איזה תקלות כאלה וזה, אתה אומר, כאילו לחשוב מה הולך להיות. וזה כל הדברים שאתה אומר, כן, באמת. ואז אתה אומר, יאללה, מתחילים לעשות את כל הדברים, וזה, כל הסידורים הטכניים, פיתוחים וכל השטויות האלה וזה. וגם בבית. וגם בבית, לעשות הכל. כלים, כאילו. אבל היה נחמד. ואז אתה מגיע לשדה. ואז גם במהלך היום, מתקשרים להם ערוץ 13, יאללה, בוא, רוצים לצלם אתכם. זה היה מגניב. זה היה מגניב. כן, אה? זה אחלה ספתח לטיבולי. כן, כן, זה היה נחמד. רק שאתה יודע, תפסו אותנו בתור אוהדים. כן, כתבו לו עודד, אבל זה, אבל העיקר קצת זמן מסך שקיבלנו. כן, כן, זה היה בהחלט איזה משהו מגניב. ונכנסו, והיה סבבה, גם לא היה כל כך מטורף בנתב"ג, היה נחמד כזה. כן, היה ממש נחמד. חוץ מהבלבול הקטן שהיה לנו שם. כן. כן. היינו צריכים, חשבנו שאנחנו מהטרמינל 3, סוף האחים באיזה מחבא של טרמינל 1, אבל לא... לפחות אבל לקחנו את הטייקים ב-3, ככה זה היה יותר יפה. כן, כן, זה היה נחמד. ואז אנחנו מגיעים לטרמינל 1, ומתחילים ככה, סתם לדבר בלב, ופתאום רואים איזה חבר'ה צטלים, שעשינו אותם את הלייב, חבר'ה אדירים, באמת הייתה חוויה מדהימה, והתחלנו לדבר גם משפחות של השחקנים, אמא של מתן בלטקסה, כאילו, היה מגניב. הייתה אווירה של כחול לבן, אני חייב להגיד שהייתה איזושהי אווירה מאוד מאוד אמיתית, תאורה ופפייה, שהטרמינל אחד נתן יותר את האותנטיות הזאת. כן, ממש, גם איזשהו משהו סימבולי, הטרמינל אחד יותר עממי כזה, יותר של העם, ואתה רואה את כל האנשים המדהים של הנבחרת, וילדים, וקצת יותר מבוגרים, ובאמת אנשים שבאים לעודד, כל הדרך בשביל הנבחרת לנוער המדהימה שלנו, וזו הייתה פשוט זה היו פשוט כמה שעות מדהימות שהעברנו פשוט עם אנשים וגם הכירו אותנו מהעמודים שלנו, אותך הכירו מהחולה הכדורגל, אותי מהמשקפת, והיה שם איזה משהו ממש יפה. כן, היינו גם, אתה יודע, את האמא של נאווי ואבא של שון אדרי, וגם חבר'ה כאילו, חבר'ה צעירים ששמנו איתם, וגם עוד איזה משפחה שהם פשוט באו כאילו לעודד, וזה באמת היה משהו מאוד מעניין. רק שאתם יודעים, 3 שעות תיקוף, זה היה מתיש, כאילו, וגם אין מזגן, ואתה עייף, וזה כאילו, אתה רוצה כבר להגיע. וגם כל דקה שמתעכבת זה פחות דקה לישון בבוקר, אתה חייב להגיע מבינה לטרנבה בסלובקיה ששם הגמר. כן, כן. וזהו, ובסוף אתה מגיע לבינה, ותופס מונית, חוזר. וגם
גם בוקר המשחק היה משהו מיוחד. וואי, אנחנו... בואו נגיד שקשיים ואתגרים לא היו חסרים לנו במסע הזה, אבל כן. מסע מרכיב את הכל, גם את הכעס, גם את הדברים הפחות טובים, את ההסתפחויות, ולצד הדברים הטובים כמובן. אז באמת בבוקר... כן, היה באמת, לא ידענו בדיוק איך אנחנו מגיעים לטרנבה, בעצם המליצו לנו להגיע קודם כל לוינה, לישון שם, ואז לחפש איזה רכב, הרכבת לא הייתה כל כך מזמינה, רק הבעיה שאת הדברים הטכניים צריך באמת לסגור את זה, הרבה לפני, וזה מה שבעצם גם אחת הסיבות שסגרת הכל כזה במהר, כזה מהרגע לרגע, אז אתה לא... באמת חושב, אתה לא יודע בדיוק איזה, פשוט אתה נוסע לוינה, המשחק בוינה וכאילו הכל. אמרנו רכב כבר נסתדר שם וזה, לא יהיה בעיה. אמרנו קודם כל הטיסה, קודם כל שיש לנו טיסה, אז לא סגרנו את זה, ושם התחילו קצת הבעיות, אתה לוקח מונית בבוקר להשכרת רכב. לחבים באיזה חור. כן, ואין, ואז אתה הולך לחפש. שטיפה קרוב לחור, אתה הולך למשהו שהוא במרחק הליכה מאותו, סכנות... סוכנות נידחת, וגם שם אין לי בכלל סגורה. כן. אז השעה כבר הייתה ב-12 וחצי, והמשחק היה ב-8, ואמרנו, מה עושים? אנחנו רחוקים מאוד מהרכבת. וגם ככה הרכבת היא למעלה מ-3 שעות, עד שנגיע לטרנבה. זה היה ערב. יש את הלחץ הזה להגיע. כן, היה לחץ מטורף, ואמרנו, בוא, אנחנו באנו בשביל זה, מה עכשיו? חבל, למה זה קורה לנו? כן, אז לקחנו מונית. קיבלנו עננת עשן בתוך האוטו, עלינו על מונית עם מישהו שלא פשוט להפסיק לעשן סיגריות פעם אחת. עלה אחלה ספייס. כן, ואז אמרנו יאללה בוא נעלה ספייס, וזה היה באמת חבר'ה על הכיפק, וגיל עלה וליאור עלה, נכון, ואילי בוחבוט. אז היה כיף, הייתה תחושה כזאת נעימה, והתחלנו כאילו להרגיש שהנה סוף סוף כזה אנחנו עוזבים את כל העניינים הטכניים לוגיסטיים כאלה, ופתאום מגיעים לדבר הזה שנקרא כדורגל, כאילו זה הרבה היה טכני, וכאילו אתה לא באמת מרגיש שאתה בא למשחק כדורגל, מסקר כדורגל. הרגשת את זה כאילו? שמע, זה באמת היה ככה, כי אנחנו אגב, אנחנו ממש רצינו להגיע כמה שיותר מוקדם לטרנבה, כדי באמת לעשות שם כמה שיותר תכנים, זה היה אידיאל מבחינתנו, וזה באנו. אבל אז אתה נתקל בכל הקשיים הלוגיסטיים והאתגרים, ואתה ממש נלחץ, וזו הייתה הפעם הראשונה באמת בטיול, שבזמן שהוא מיישן עלינו, כמו קיטור, אנחנו אשכרה מתפנים לדבר ולעשות מה שאנחנו אוהבים, ולשמוע בעצם בנו, לדבר ולהעלות לאיזשהו לייב נחמד, עם אוהדים מישראל, ולדבר על כדורגל, וזה היה משהו מאוד מאוד מעניין, מאוד מאוד כיפי, ובאמת דיברנו על הגמר, ועשינו איזשהו ניתוח טקטי מאוד מקיף, וכל האמוציות, וזה היה באמת משהו, זה היה בעצם הרגע הראשון מיני רבים שבו אשכרה התעצקנו בכדורגל במסע הזה. כן, כן, והגענו לטרנבה בסופו של דבר. היה נחמדה כזאת, הציעו, אתה לא יודע כמה אפשר להיות שם יותר משעתיים שלוש, כן. אבל כאילו היה נחמד. מרכז בגודל של מדרחוב. אתה עושה את הסידורים הטכניים עם המלון, ואז יוצאים לאכול, ואז משם אתה יודע, אמרנו, לקחנו מלון ממש קרוב לאצטדיון. אגב, צריך לציין את הבית כנסת שהוא בית קפה, תקשיבו, זה נראה לי פעם ראשונה שראיתי דבר כן, כזה, זה משהו ממש מעניין, לגמרי. כן. הלכנו שם, יש שם בית כנסת ענק כזה, מאוד יפה. Out of nowhere, באמת. ובית קפה כזה, שקפה הוגה, מגניב להלאה. אבל לא אכלנו שם. כן. היינו צריכים לאכול, בכל מקרה. ואז אתה כזה בדרך לאצטדיון, אתה הולך, שתי רעש של עצים, מגניב, ופתאום אצטדיון, פתאום אצטדיון שזה מגניב, באמת, אחלה אצטדיון, כאילו אני חושב שזה מה שצריך גם, אתה יודע, אצטדיון קטן, 19,000 מקומות, אבל מרכז קניות, קניון, ברים, מסעדות, כאילו, הכל כזה, ממש, אתה לא צריך יותר מזה. בעצם הפרויקט שריאל מדריד רוצה לעשות, רק ביותר בקטן. כן, זהו, פחות באיזה 4 מיליארד אירו. כן, אבל היה נחמד, וכאילו אתה קצת מחפש את עצמך שמה, אז פתאום אתה יושב עם, לבירה עם, עם מיכל זנברג, דור הופמן, עם הסימנה, ויגאל גולדשטיין, כן, ועוד חבר'ה טובים, גם מועדים, והיה ממש על הכיפה כבר, ואז אתה מתחיל כבר להרגיש משחק,
אתה מתחיל להעביר, להרגיש, לדבר עם כדורגל. היה מצחיק שראינו זה שני בריטים ככה לידינו. אנחנו מניחים שהם, אתה יודע, הם באים למשחק. והם, you know that there is a game now. What? What? What are you talking? What is this football? הם ממש במרכז הקניות של האצטדיון, ואין להם מושג שעוד שעתיים הולך להתקיים מעליהם איזשהו משחק שלהם, של גמר. כן. אין להם שמץ של מושג. זה היה מגניב, וזה רק מראה לך שכמה המשחק הזה היה חשוב לנו, בתור ישראלים. יותר מזה, זה כאילו אני קצת קופץ קדימה. סך הכל באו לסקר מאנגליה איזה שלושה עיתונאים. אנחנו היינו איזה 30-40 חבר'ה, עזוב את כל הבקראונד. כן. כאילו איזה 30 אנשים, מסקרים, כן. וזה מה שבעצם היה משהו מדהים. ואז אתה מתחיל, נכנס לתוך לקבל את האישור של כניסה לאצטדיון. זה הקטע ממש יפה שבדרך ההכנות, שמענו את התקווה ככה. כן, וואו, זה היה רגע ממש מדהים. כן. אנחנו בעצם מתהלכים בדרך לשער, נראה לי זה היה שער H, כן. שקיבלנו בו את האישורי עיתונאי, קרדיטציות, ופתאום אנחנו רואים מתוך האצטדיון שמתנגן ההמנון של התקווה. והוא לצידנו באמת שער הכתבים שפגשנו בדרך, והיה איזשהו רגע נורא יפה כזה, בערך דקה שבה פשוט כולנו נעמדנו והקשבנו להמנון, לשיר הכל כך יפה הזה של המדינה שלנו, והבנו מה הולך לקרות בקרוב, כן, ממש כן. איזשהו אדרנלין כזה שצורם לך בגוף, ואתה מבין, וואלה, עוד שעתיים, שלוש, אני הולך להיות עכשיו בגמר, והמנון הזה הולך להתנגן, ואנחנו הולכים לדחוף את הנבחרת שלנו, שבאנו מהישראל בשביל לדחוף אותה מקרוב, וזה היה באמת רגע יפה כזה, ממש. לגמרי, ובעצם, הגענו לשם, קיבלנו את הקרדיטציות, ואז נפגשנו עם שחר גרינברג, ואבא של אוסקר גלוך, מקסים, ואתה מתחיל להרגיש שאתה מתחיל עוד יותר לדבר כדורגל, וחייב לציין את שחר גרינברג, שמעבר לרעיון שהוא נתן לנו, ובאמת הגיע למעל ל-500 צפיות, בעצם שהיה מאוד נחמד רון, ואתה בקשר איתו כבר תקופה ארוכה, ובעצם אחלה, באמת אחלה שחר, באמת. אז זהו, אני כבר בקשר עם שחר כמה חודשים, ואני חייב להודות שמלבד העניין זה שהוא סוכן, הוא גם ממה שהכרתי אותו הוא בן אדם מדהים, שהוא מאוד מאוד אכפתי, ויש לו, אינטראקציה טובה עם אנשים, הוא יודע איך לדבר, הוא יודע איך להביע את עצמו, והוא פשוט נותן לך הרגשה טובה גם כשאתה מדבר איתו, וגם אבא של אוסקר, שדיברנו איתו עם מקסים, ובאמת דיברנו גם עם מקסים, עם אבא של אוסקר, שהוא אחלה בן אדם, וסיפר לנו באמת, נתן לנו קצת רקע על הילדות של אוסקר, ועל הדרך שבה הוא חינך אותו. כן, אז אתה רואה שמעבר לכישרון של אוסקר, הייתה הרבה באמת משמעת ושמירה על תנאים ספורטיביים, אווירה ספורטיבית, אבא של אוסקר מקס היה באמת גם שחקן כדורגל בעצמו, והוא נחיל לילד שלו באמת מעבר, אתה יודע, זה שהוא עבד איתו רק על רגל שמאל באיזה גיל 5-6, ובאמת דברים שהם מעבר הרגלים טובים של חינוך טוב, ספורטיבי, וזה היה יפה לראות שבסוף, מה שיכריע את הקף זה, או סביר להניח שמה שיכריע את הקף עם קריירה של שחקן כישרוני, זה עד כמה החוזק המנטלי שלו וחוסר כביכול הפחד לעבוד קשה ולא להסתמך רק על הכישרון, זה מה שבעצם יבוא ויכריע את הקף אם הוא יהיה שחקן או לא. כמובן שצריך הרבה מזל, כאילו זה לא מוחלט, אבל צריך הרבה באמת עבודה קשה, וזה היה יפה לראות. אגב, שווה באמת לציין שגם בשיחה שלנו עם אבא של אוסקר, עם מקסים, וגם ברעיון שלנו עם שחר, שהעניין הזה של זה לא רק כישרון, זה גם החוזק המנטלי, זה היה איזשהו מוטיף חוזר ששניהם אמרו לנו דברים כמעט זהים, שיש המון ילדים מוכשרים, המון שחקנים מוכשרים, ומה שחשוב להם זה חוץ מ הכישרון של אוסקר זה באמת להנחיל לו את החוזק המנטלי, לחנך אותו באיזושהי צורה שתשרת אותו בעתיד
לא משנה לאן הוא יגיע, ושהוא ידע להתמודד עם אתגרים, שהוא ידע להתמודד עם קשרים, שהוא ידע להתמודד עם ביקורת, וגם עם תגובות מפרגנות. כלומר, יש איזשהו לחץ, והרבה כישרונות נופלים מהעניין הזה של הלחץ. אפשר לתת דוגמאות מפה ועד הודעה חדשה, ומה שחשוב להם זה באמת לתת לאוסקר את הדרך, את הכלים להתמודד עם העניין הזה. אז כן, זה היה יפה לראות, ובאמת היה רעיון מוצלח. באמת המון אנשים צפו ברעיון, גם בפייסבוק, גם בטלגרם של המשקפת ושל כל הכדורגל. אז זה היה כיף, ואז אתה מתחיל גם להרגיש, ואתה נמצא באמת העיתונאים עם אנשים כמו דור הופמן ומיכל זנדברג ולירן שכנר, והרבה אנשים טובים, ובאמת הרגשת חלק מאיזה משהו גדול ויפה. כמו שאמרתי, שלושה עיתונים מאנגליה ועוד איזה 30 מישראל, זה היה באמת משהו בלתי נתפס ברמת המעמד. ואתה מתחיל להרגיש, פתאום אתה עושה איזה לייב קצר, מה לפוז, וכאילו באמת הרגשנו חלק מאיזה משהו מיוחד, ואז התחיל המשחק. עכשיו, ברגע שהנבחרות עולות לקר הדשא, ובעצם אתה רואה את הדגלים ככה מתנופפים של ישראל ושל אנגליה, ואתה רואה את השחקנים שאתה באת כל הדרך בשבילם עולים למגרש, אתה מבין, זה הרגע שאתה מבין שאתה וואו, אתה במשחק, אתה מבין למה נכנסת בעצם. כן, והרגע בכלל שהתנגן העניין של התקווה היה בכלל מרגש, בכלל היה איזה רגע כזה של דקה של ניתוק מהסביבה ואיזושהי התכנסות כזאת לתוך עצמך וסופר ריכוז, וזה היה פשוט מדהים, זה היה מדהים. כן, אבל הייתה אווירה שהיא די ביתית, כי היציאה ממול שישבנו היה מורכב רק מישראלים, ואתה יודע, אמרו שהיה איזה 3,000 איש באצטדיון, אבל לא יודע אם באמת, אבל הרוב היו ישראלים, ואתה שומע את העברית, ואתה שומע את האל ישראל, וזה היה באמת נתן לזה אווירה טובה. גם דגלים, כן. גם דגלים ענקיים של ישראלים ככה ביציאה שהיו. כן. והמחצית הראשונה כאילו הרגשת שאתה בתור איזה חלום, אופוריה, כי היינו במשחק ולחצנו וראית את כמה נבחרת מנסה לשחק כדורגל, והיא מצליחה. ולא ניכנס הרבה לטקטי עכשיו, אבל הרגשת טוב, ואז הגול בדקה 40, ווואו, אתה כאילו, אתה לא יודע איפה, לא יודע מה, למי לרוץ, וכאילו, אתה לא תופס את גודל הרגע הזה. תקשיב, זה היה רגע מטורף, שקפצנו על דור הופמן, זורם. איזה גר. זה היה, תקשיב, רגע שפשוט, אם שמעתם אנשים בשידור הישראלי צועקים, יש, זה כנראה יוסי ואני, וזה היה רגע פשוט ש... וואלה, כולנו שם היינו באקסטזה מטורפת. כן. זה היה פשוט וואו אחד גדול. והרגשנו שזה שלנו, הרגשנו שאנחנו יכולים. כן, הרגשנו שכבר יש לנו... כי זה לא גנבנו, לא גנבנו את הגול. ממש לא, אנחנו שלטנו בכל המחצית הראשונה, הגול הזה הגיע לנו, וכשהוא הגיע זה היה פשוט טירוף חושים אחד גדול. כן, ואתה יורד להפסקה, וכולם כזה, לא, בהתלהבות שאי אפשר להסביר, איזה אופוריה כזאת של what the fuck, אנחנו בגמר גיל... אליפות אירופה. מול שחקני פרמייר ליג. מול שחקני פרמייר ליג, ואנחנו מנצחים, ואנחנו טובים. וכאילו אנחנו מגיע לנו, זה קרוב. זה ממש קרוב. אני במחצית, הרבה הרגישו שזה כבר שלנו, שאנגליה כבר לא יחזרו מזה, כי ישראל, גם אחרי שהיא עולה ליתרון, היא פשוט לא הולכת אחורה, היא רק ממשיכה. זהו, השניות האלה של, שהם לחצו אותנו, ממש שניות לסיום המחצית, ואנחנו לא מפים כדור. הרגשה הייתה בטוחה. עצם העובדה שהם המשיכו, הם לא הלכו אחורה, והם המשיכו ללחוץ, והמשיכו לשחק כדורגל, והמשיכו להתקיף, זה נותן לך תחושה שיש להם ביטחון, שהם לא מרגישים שהם נחותים מהאנגלים. בדיוק, בדיוק. וזה גם מה שנותן את הביטחון לצופה, שזה באמת שלנו. זה המשפט באמת שחשוב, אנחנו לא הרגשנו בשום שלב נחותים מהאנגלית, עד המחצית השנייה. עד המחצית השנייה. כן, וכאילו זה, ואז אתה עולה מחצית שנייה, ואתה רואה שאנחנו נלחצים וכאילו גם מתעייפים מאוד, וככל שעוברות הדקות וזה, ואז הגול, מתי הגעת גול 51? משהו כזה, אני כבר לא זוכר, אבל זה היה יחסית מהיר. כן, וככל שנוקפות הדקות, אתה מרגיש שזה, אנחנו כבר לא עומדים ברגליים, ואילי פיינגולד כבר גמור, ואליאם גם דיבר על זה שבמחצית הוא ניסה, הוא לקח כדור, הוא ניסה לשחק עוד כמה דקות, הוא פשוט לא יכל לעמוד על הרגליים, ואתה רואה שאנחנו
שטי אבט, כל האנרגיות והספרינטים שהוא עשה, אתה רואה שזה נגמר. לאט לאט כזה אתה מבין שהמשחק הזה טיפה בורח לנו. ואין מה לעשות, בסוף זה פרמייר ליג, זה קבוצות שחקנים שמגיעים מקבוצות פרמייר ליג, מקצבים אחרים. בסופו של דבר באמת היכולות הפיזיות, אם נקרא איזה, הסיבולת הכריעו, אבל הנבחרת שלנו עמדו כמו חבורה, לא כמו, חבורה של גברים, עמדו איתנים במשך כל הטורניר, גם בגמר, לא התבטלו לרגע, וזה רק מראה כמה אנחנו יכולים להגיע לדברים גדולים בכדורגל הישראלי, ועצם העובדה הזאת של בוא לא נפחד, בוא נמשיך לשחק, אני מקווה שזה גם יחלחל לשאר הנבחרות. כן, לגמרי. ובעצם אנחנו בערכה כבר ראינו שאנחנו נגמר לנו הכוח והכל, ואתה מרגיש אבל גם אז, אתה יודע, עוד לפני שהייתה הערכה, הייתה את ההזדמנות של טייאבט, כאילו יכולנו להכריע, אבל אתה מבין, היה לנו הרבה יותר קשה, והיה לנו הרבה יותר קשה להשיג את הדברים, ולשמור על זה במשחק, אבל אמרת, טוב, אולי איכשהו, לא יודע מה, נחזיק מעמד, אולי נגיע לפנדלים, אתה יודע, בערכה, היה לנו כבר קשה, כאילו, היה לנו קשה, ואתה רואה שמכניסים לך שחקנים מאסטון וילה, מי עוד נכנס שם, מנצ'סטר סיטי. כן, זה משהו אחר. זה קשה. זה משהו כאילו אחר. זה, וכאילו הערכה כבר הייתה, ואז קיבלנו את הגול, ואז עוד פעם ניסינו לצאת החוצה, ואז השער השלישי כבר שחקנים נגמרו על, על הדשא, וכאילו... עכשיו, אני רוצה לספר איזשהו משהו שראיתי אצל איתן דוטן, שבעצם מלווה את הנבחרת הזו במשך כל הטורניר. הדובר ראיתי, שלה הייתה חדית. בדיוק, בדיוק, וראיתי אצלו איזשהו פוסט שהוא מספר שגם אחרי הגול השלישי, סתיו למקין בעצם צעק, אני לא רוצה לוותר, אני לא רוצה לוותר על הגמר הזה, במקביל, אופיר חיים, הוא לא רוצה לתת תחושה, הוא לא רוצה שזה ילך לאיזשהו הפסד, שיהיה כואב ולא הוגן. שיעפיל על ה... כן, משהו שירשם לשלילה בספרי ההיסטוריה, ובאמת לשמור על התוצאה כמו שהיא, ואתה רואה שהחבר'ה כבר עומדים על קו החצי, והם לא מתייאשים לרגע. זה היה משהו יפה לראות. זה באמת היה כל כך יפה לראות את זה. ואז נגמר המשחק, ואתה יודע... שחקנים כבר כאילו ברגע אחד כזה, אתה מוציא להם את כל האוויר, ולאט לאט כאילו אנשים מתחילים להקל שהפסדנו, ושזה נגמר, אבל יחד עם זאת, התחילו גם לעודד אותם, הקהל, וראית כמה זה יפה, שמעריכים אותם על עצם היותם, על עצם כל מה שהם עשו כאילו, ועל המאמץ המטורף, ואז השחקנים הלכו להודות לקהל, וזה... היה מדהים לראות שעדיין מצליחים להרים את עצמם, יכול להיות שזה קשה ויכול להיות שבפנים כאילו נשרפים, אבל גם מעריכים את מי שהגיע, ומי שהגיע העריך את אותם, את השחקנים, זה היה יפה לראות את זה. באמת שגם משהו שחזר על עצמו באמת במסיבת העיתונאים, הפרגון הבלתי פוסק הזה לאוהדים שהגיעו מישראל, המשפחות, כל אדם באשר הוא שהגיע מישראל לתמוך בהם במעמד הזה, וכל הזמן לא הפסיקו להוקיר ולשבח את אותם אנשים באמת שעזבו הכל ובאו לעודד אותם, וזה רק מראה את האחווה הזאת שלנו ושל עם ישראל. לגמרי. שמע, הקהל היה מורכב בעיקר ממשפחות. אני רוצה שתבין כאילו מה זה להיות הורה לכדורגלן. זה שבת אחרי שבת, ללוות את הילד שלך, זה 4-5 אימונים בשבוע, לפעמים אתה גם לוקח את הילד כל הזמן, זה שנים, שנים, עבודה סיזיפית, להיות הורה לכדורגלן, זה משהו, זה מחויבות, זה שבתות, זה כל הזמן להיות, full time job. זה ממש, ואתה יודע כמה נחת זה להורה שהבן שלו משחק באליפות אירופה, זה כאילו השיא של, וואלה, זה היה שווה את כל הזה, המסע הזה, וזה היה יפה לראות את זה.
ואז נגמר המשחק, ואתה כאילו מנסה להקל מה אתה עושה, כאילו אנחנו בתור עיתונאים, כאילו לאן ללכת, אני חייב להגיד שאני בפעם הראשונה, בסיטואציה הזאת, אתה היית ביורו, כן, כן, אז כזה, אתה מנסה להבין לאן ללכת. זהו, אז אנחנו אחרי המשחק באמת, אני קצת יותר הבנתי את הדברים, אבל אני חייב להודות שהיה שם איזשהו בלבול ענק, שהצוות הסלובקי בעצם של ההבטחה אמרו לנו שמתחיל בעצם מתחילה בעצם איזושהי מסיבת עיתונאים למטה, ואז באו הצוות הישראלי ואמרו מה, התחילו את זה וזה, והיה שם איזשהו חוסר תיאום ענק, כן. בין הצוותים. ואז באמת אני חייב להגיד, סתיו למקין יצא ראשון, והוא בוכה. הוא בוכה ומתראיין לבן מיטלמן מחדשות 12. אבל אנחנו מפסיקים לפרגן לו, וגם בן מנסה להרים אותו, להזכיר לו בעצם את מה שהיה עד עכשיו, וגם זה שהם הפסידו גמר, הם הפסידו גמר. ואז התחילה המסיבת עיתונאים למעלה, כמו שאמרתי באמת, גם עם אופי חיים, מדמון, גלוך וכאן של פולסקי, וראית באמת, מעבר לקרבה, ראית שהם מגבינים את גודל ההישג, והם גם עדיין חושבים על העתיד, וזה מה שחשוב פה. שוב, אני מדגיש כזה, אנחנו לא מדברים על העתיד ועל הדבר המקצועי, אבל באמת זה היה יפה לראות, הפרגונים, הבגרות בתשובות, גם אחר כך אור ישראלוב דיברנו איתו, ראית שהם יודעים לדבר והם מבינים, הם מדברים גם בשפה מקצועית, כאילו זה משהו אחר. באמת אחרי המסיבת עיתונאים עם הצוות הישראלי, אנחנו נשארנו, היינו רצינו והיינו צריכים גם לסקר את הצוות האנגלי, הגיע שם המאמן איאן פוסטר והכוכב הגדול הרווי וייל, והיה באמת, וגם שם באמת רצינו גם לדעת דברים מקצועיים, איך הם בוחרים את השחקנים, אתה גם באמת רון, היה לך חשוב לשאול את הרווי איך זה בתור להיות שחקן מצטיין של האקדמיה של צ'לסי, איך זה הרגיש, וגם פרגנו מאוד לאוסקר גלוך, לאילי מדמון, כאילו ראו שהם גם העריכו את הנבחרת הישראלית ואת מה שהציגה באותו משחק. אז באמת היה חשוב לי באמת לשאול את הרווי על על הרגעים שהוא חווה באותו הזמן, כי הוא באמת זו הייתה עונה מדהימה מבחינתו, שהוא גם קפטן שהבחן את האנגליה, והוא גם אלוף אירופה, וגם שחקן מצטיין באקדמיה של צ'לסי, ואיכשהו יוצא מכלול שלא יודע אם לקרוא לו מושלם, אבל משהו ששואף לזה. תודה. הכי מצחיק שבאתי אליו אחרי המסיבת עיתונאים, ושאלתי אותו כזה אחד על אחד, כאילו מה עם צ'לסי? אז הוא מסתכל על הדוברת, לא צ'לסי, לא צ'לסי. כן, כן, אז הוא דבר. עכשיו, הגענו למעלית, לרדת, אנחנו באים לרדת במעלית, לכיוון האזור של המסיבת עיתונאים למטה, של המיק זון, ואיכשהו אנחנו פוגשים שם גם במעלית, אנחנו יורדים עם הרווי וייל, עם הגביה, ועם המאמן, עם איאן פוסטר, שזה היה רגעים נורא מצחיקים, ואז אנחנו מגיעים למטה, ואיך שאנחנו יוצאים מהמעלית, רואים את אופיר חיים. עכשיו, אופיר חיים נכנס למעלית, וזה היה רגע מאוד מאוד יפה, שהמאמן של אנגליה נתן לו להחזיק את הגביע לאופיר חיים, וזיקו אותו ביחד. כן, זה היה יפה, ואתה יודע, אני אומר להם לצוות הזה, you finally taking this home, you know. It's coming home. כן, כן. ואז היה גם ראת האירון עם אור ישראלו ועם יאל חוס, שאני חייב באמת להגיד, אני לא הכרתי את, גם את ישראלו, אבל את יאל חוס לא הכרתי לפני, ומדובר באיש מרשים, באיש מרשים שמבין שיש פה, שאפשר לשחק כדורגל, אבל אפשר לשחק גם כדורגל התקפי, בשביל לשחק כדורגל התקפי, אתה צריך גם שחקנים טכניים, וגם שחקנים אינטליגנטיים, וככה הם בוחרים, ויש לו עוד הרבה דברים בקנה, הוא אמר את זה גם ברעיון, להעלות את התחרותיות בליגה, ולעשות באמת שהשחקנים שלנו כל הזמן ישחקו עם שחקנים ברמה שלהם. אם אתה מכבי תל אביב תשחק נגד איזו קבוצה אחרת, לא רוצה לקרוא בשמות, והם יהיו, אתה יודע, קבוצה נחותה הרבה מהם. שתבוא ותתבטל. כן, ותתבטל, אז כאילו, נכון. אז אני מאוד אופטימי מזה, וישבנו עם עוד בחור שכרגע נשאר מאחורי הקלעים, שחלק מזה מהפכת דאטה, בוא נקרא לזה ככה, בכדורגל הישראלי. אז אנחנו מאוד
אופטימיים, אנחנו גם בעזרת השם נביא אותו לפודקאסט, באמת נבין מה, לאן הכדורגל הישראלי הולך. אז גם השיחה איתו, גם עם השיחה עם ילה, גם כל החוויה הזאת שהראתה לנו שאנחנו מסוגלים גם לשחק כדורגל ולשחק כדורגל טוב, אבל באמת מה, אבל שני דברים צריכים לקרות, ושוב כזה ממש בקצרה לזה, בעלי הבית צריכים להבין שהם צריכים לתת להם לשחק, אבל גם צריכים להשקיע בהם. כלומר, זה לא מספיק מה שעושים בנבחרות, לא מספיק מה שעושים במכבי תל אביב, במכבי חיפה, ועוד איזה שניים, שלושה מועדונים, ובאמת צריך להבין שצריך לעזור, כאילו, צריך להשקיע פה בילדים, בנוער, ולתת להם ולהאמין בהם. אני מאוד מקווה שזה יקרה. זהו, אז באמת היה חשוב לי גם לשאול במסגרת מסיבת העיתונאים את אופיר חיים, מה המסר שלו לכדורגלן צעיר שרוצה להצליח בכדורגל, והוא סיפר בעצם ש... עובדים, פיתוח ילדים מגיל 9, והאמצעים שנותנים להם התאחדות שעלתה יותר בשנים האחרונות, הכמות הזאת, וזה שהם הולכים וחורשים את כל הארץ מצפון ועד דרום בשביל באמת לאתר אותם ילדים, אז אין ספק שיש פה איזושהי תקווה לאיזשהו שחר חדש של פיתוח, של שחקנים צעירים, ומקווה שנראה מזה עוד השלכות חיוביות. כן, ואז יצאנו מהזה, בסופו של דבר, יצאנו, כן. כן, יצאנו מהאצטדיון, רצינו לאכול, כבר היה איזה 12 בלילה, והכל סגור, הייתה איזה מסעדה שהייתה פתוחה וזה, אבל גם לא, כאילו... חוץ מ... פאבירי, באמת, מול האצטדיון, מחכה כאילו, מעבר לכביש, וגם לא היה שם אוכל, אבל הייתה שם בירה וצ'יפס, וחבר'ה ישראלים, היה שם באמת את אותו בחור שדיברנו עליו, וגם את אדר סגל ואופיר שימי, שהם אוהדים כאילו שרופים של כדורגל, של נבחרת ישראל והכל, והיה כיף לדבר עם, כאילו לנסות לחוות ולשתף את כל התעוף הזה, גם ברמה המקצועית, גם ברמה האישית, אתה יודע, של האווירה, היה סך הכל כיף, כאילו היה ממש כיף לדבר איתם על הכדורגל. כן, זהו, זו הייתה, זה היה איזשהו ערב ששילב גם משהו פן יותר מקצועי, וגם פן יותר אישי, חווייתי כזה, אתה יודע, דיברנו, והיה איזשהו ערב מצחיק כזה, שמשלב גם את אותו בחור שדיברנו עליו מאחורי הקלעים, וזה היה איזשהו ערב מאוד מאוד משמעותי ונהדר. וחייב לציין את אופיר, שהוא באמת בחור ממש... מצחיק. לא רק שהוא מצחיק, גם אתה רואה את ה... את הפשן, את התשוקה שיש לו לנבחרת, והוא איך שהוא מדבר על שחקנים כמו דסה וכדומה, לא רק מצעירה, כאילו גם הבוגרת, והוא באמת הולך לכל מקום, גם בארץ, גם בחול, כדי לדחוף את הנבחרת, וגם אדר שהוא בן אדם נהדר, שיצא לי להכיר בטוויטר באנדר 17, ותשמע, היה אחלה ערב, זה אחלה פינאלי. לגמרי. פינאלי לפיינל. ואם מישהו מכם אוהד ברנדפורד, אז תדעו שיש מועדון אוהדים בישראל, ואופיר מחפש באמת אנשים, כי הוא היחידי כרגע, אז באמת אם אתם אוהדי ברנדפורד, אז יש את אופיר, שהתאהב בקבוצה הזאת, ומגיע לשם יותר מאנשים שחיים ב... אולי מתיו קוקס, שיעור נבחרת אנגליה, יוכל להצטרף. כן, כן. והיה ערב מגניב, ואז אתה יודע, אתה חוזר למלון ברגל, שזה גם חוויה, באמת היה ממש מגניב, אתה ישן, ואז קם בבוקר וחוזרים, התבלבלנו ברכבת, כאילו ירדנו בפרטיסלווה בתחנה, ואז אתה מנסה להבין, אבל כבר לא אכפת לך, כי אתה לא בלחץ של זמן, וכאילו אתה חוזר לוינה, ואתה נהנה מהדרך, אתה מנסה להקל, אתה יודע, אתה כל הזמן גם חושב על איזה תוכן, ויש לנו ים תוכן שכאילו אנחנו יכולים למלא עיתונים, באתרים, כאילו, והכל. היה לנו באמת ערים של תוכן, והתחלנו לעלות לאט לאט, וגם עשינו איזשהו לייב ממרכז וינה, היה באמת באמת שוקק, ותשמע, ראינו גם את הצוות המקצועי של הנבחרת, נכון. את יאל גדעון העוזר מאמן, ואת איתי מרדכי, ואת איציק כהן המנהל, כן. וכן, והיה איציק, סליחה, והיה באמת נחמד לפגוש אותם. כן, ובסך הכל, אתה יודע, סוף סוף כזה אתה מוריד איזה 3,000 אוקטבות ברגש ובאנרגיות, בטח, וכאילו אתה סוף סוף, אתה יודע, אתה קצת נהנה מהנטו חוויה והטיול, ועוד אנחנו מסכמים ואנחנו עוד נסכם את הטיול הזה, אבל אני באמת חייב להגיד שזו חוויה, אני מאוד מקווה שנחזור עליה, אתה יודע, גמר אירופי ראשון אי פעם בכל שלב,
בכדורגל. אני מאוד מקווה שנחזור, אני, אתה יודע, אני יודע מה זה, אני יודע שזה הישג שהוא היסטורי, והישג שהוא יחסית לא... לא טריוויאלי. כן, הוא לא עכשיו יקרה חזרה, לך תדע, כן, הכל אפשרי. אבל אני כל כך שמח שיצאנו למסע הזה, גם ברמה המקצועית, אבל גם בוודאי ברמה האישית, והיה כיף בסוף, איתך ועם כל מה שקרה, כאילו, זה חוויה שאני לא אשכח לעולם. שמע, באמת, זו הייתה חוויה של, לא יודע אם להגיד once in a lifetime, כי אני מקווה שעוד חוויות כאלו להחזרו. אני ממש רוצה... כן, אבל השילוב הזה של גמר אירופי של נבחרת ישראלית, זה באמת once in a lifetime. גם פעם ראשונה שאתה עושה דבר כזה, אז כאילו, אתה יודע. פעם ראשונה שמסתכל משחק בחול. עבור זה פעם ראשונה שאני נוסע לחול למשחק, בשביל משחק. כן. כאילו, אתה מבין, בגמר אירופי ראשון, ואתה מבין שזה משהו שהוא כנראה, שילוב כזה שכנראה כבר לא יחזור. לגמרי. אבל אני כן שואף לנסוע לעוד טורנירים של הנבחרת, אם זה המונדיאליטו, שאולי גם איתך יוסי, אני מאוד אשמח לסגור אותו. אנחנו, כן. אני, אתה יודע, זה עוד שנה, פחות משנה, 10 חודשים, והכל יכול להיות, והכל יכול לקרות. אני יכול להגיד שנהניתי בטירוף, וזה, כמו שאמרתי לך בהתחלה, זה כאילו זה עוד איזה שלב בהתפתחות שלי, באבולוציה שלי, בתוך כל העולם הזה של יצירת התוכן, שלא רק לייצר תוכן, אלא לנסוע בשביל לייצר תוכן, אז אני שמח, אני לא יודע מה יוליד יום, אני מאוד אשמח שגם זה יקרה במונדיאליטו, ויש עכשיו גם מקביה, אני לא יודע, כאילו אנחנו חושבים על הרבה דברים, ויש פה באמת הרבה מה לעשות. מה שאני רוצה באמת לבקש זה שיש פה יוצרי תוכן עצמאים. אתה במשקפת, בסקאוטינג אייל, אני בחולה על כדורגל ובחולה על כדורגל הפודקאסט עם גיל קנל, ויש עוד המון יוצרי תוכן עצמאים שעושים תוכן ועושים אותו מהלב, אבל יחד עם זאת גם במקצועיות ענקית. אז אם אתם שומעים אותנו, אתם רואים כמה אנחנו משקיעים בשביל זה, גם ברמה האישית ובהכל וזמן, תחזירו בחזרה, כאילו מקבלים בחינם, אבל תחזירו וזה בסוף יעזור לנו לגדול ויעזור לנו לעשות את זה, כי תכלס כאילו אנחנו, אתה יודע, עושים את זה מתוך אהבה, אבל גם אנחנו רוצים שזה להמשיך עם זה, ולהמשיך עם זה זה רק כי אם יהיה את הפידבק חזרה, אתם אוהבים, תפרגנו לא רק לנו אלא גם להרבה יוצרי תוכן אחרים. באמת חשוב לציין שיוצר תוכן, ההתקדמות שלו, האבולוציה שלו, ההתפתחות שלו בעצם תלויה בכם, בקהל שבאמת דוחף, מחבק ותומך, וחשוב לציין שכל עוקף כזה, כמה, פתטי ככל שזה ישמע, אבל כל לייק, כל עוקף, כל תגובה, כל דבר כזה זה בעצם, כן. בעצם מסייע להתפתחות ולצמיחה של אותו יוצר תוכן, וככל שתשתפו אותנו, אנחנו עושים כל כך הרבה, ספציפית אנחנו נוסעים לסלובקיה, ובאמת בצורה עצמאית לגמרי, לא מאיזשהו גוף שמממן אותנו, גוף תקשורתי, אלא באמת בצורה עצמאית לחלוטין, באמת להעריך את זה ולפרגן ופשוט לסייע לנו כמה שאתם יכולים, כי כל אחד בצורה שבה הוא יכול, בדרך שבה הוא רוצה. לגמרי, אז כמו שאמר, אם אתם אוהבים רק, אם אתם לא אוהבים לא, אבל אם אתם אוהבים... כן, נשמעו עד עכשיו ויקשיבו, אז כנראה שהם אוהבים. אבל אם אתם אוהבים ולא עושים לייקים או לא משתפים או לא מתייגים, אז בעצם אנחנו לא נדע את זה, ואנחנו לא נדע. וגם אם אתם לא אוהבים משהו, פשוט תגידו ותגיבו ותשתפו, ופידבק גם אם הוא, אתה יודע, שלילי אבל מכבד, אז אנחנו, זה עוזר לנו להתפתח וללמוד. תשמעו, זה היה פרק ראשון, פרק חווייתי, פרק שהוא נטו להעביר לכם את התחושות של מהרגע שאנחנו החלטנו שאנחנו יוצאים למסע הזה ועד לעכשיו, לנסות להקל בעצם מה עבר עלינו ולהעביר לכם את התחושות, ולפני שנסיים ונגיד עוד פעם תודה לשותפים שלנו, רון, אתה כאילו איך אתה מסכם את הפרק הזה? אז באמת, כמו שאמרת, אני רק מנסה להקל, כאילו עדיין, אני עדיין לא מעקל אחרי כל הדבר הזה, אני עדיין לא מצליח להקל 100% את מה שקרה פה, ואני באמת מודה לכל אחד ואחד שהיה חלק מהדבר הזה, וכל מי שפרגן ותמך ונתן את הדחיפה הזאת, כי באמת כל הודעה, כל משהו, כל איזשהו מסרון שקיבלתי, זה משהו ש...
ששינה לי את היום. כן. בצורה חיובית. ו... מילה טובה לא עולה כסף, אבל היא שווה זהב. איזה משפט. יפה. כן. יפה. אז תודה. כן, תודה לגמרי. לכל מי שעקב, עוקב, נותן לייק, מגיב, גם במסע הזה, גם לפניו, גם אחריו, אנחנו אוהבים אתכם, ואנחנו באמת מקווים שתמשיכו ליהנות מהתוכן. אני רוצה שוב פעם להגיד תודה לשותפים שלנו, לנסיעה הזו, באמת, זה חלק מהנסיעה הזאת, זה אתם ובזכותכם, אז תודה לסטארי, לסטארי, סטארט-אפ בינלאומי שמשנה את הדרך, ומבצעים סקאוטינג לזיהוי כישרונות ברחבי העולם. אמנם זו חברה שפחות מוכרת, אבל באמת היא עושה דברים מדהימים ושיתופי פעולה, יחד עם מועדונים כמו מכבי חיפה, שריף טירספול, דילגורי וכדומה. ארנה טיקטס, כרטיסים וחבילות לאירועי ספורט בעולם, אחלה דילים, ומעל הכל כאילו בתחום הזה, מה שבאמת חשוב זה חבר'ה אמינים וחבר'ה תותחים, חבר'ה שאפשר לסמוך עליהם. דור נכסים, בית להשקעות בנדלן, להעוסקת בייזום, שיווק והשבחה של נכסים, בעיקר במרכז, ובאמת כמו שבסוף צריך גם חברה אמינה. וגם אסף שטיינגל היקר, מאמן מנטלי ספורטאים, שעשה איתנו כבר שיתוף פעולה בעבר, אני מכיר אותו ברמה האישית, ומדובר באמת בבחור אינטליגנט, ניסיון עצום בתחום, ובאמת פוסט האחרון שהוא כתב על החשיבות של איך ללכת להיבחן בקבוצה, זה דברים שהם טיפים ששווים גם זהב ותוכן שעולה. אני רוצה להגיד תודה, תודה לך רון דור היקר, המשקפת סקאוטינג כחול לבן, אתם מוזמנים לעקוב אחריו בדף פייסבוק, בטוויטר, ארדי סקאוטינג, בטלגרם. אנחנו נעשה עוד פרק בעזרת השם, פרק מקצועי, שנסכם גם את המצטלים של הנבחרת, של הטורניר, נדבר קצת יותר בהרחבה על הטקטי, והיה הרבה. וזהו, ולכם, מאזינים ומאזינות, תודה לכם שהייתם איתנו. אתם מוזמנים לשתף, לתייג ולהאיר את עינינו. אנחנו נפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי. תשמעו עצמכם, יאללה, ביי.